אדוני, מה אתה רוצה לשאול? משהו קטן. אתה לא רוצה לשאול למה הוא שקט היום? מי, שי? כן. כל 30 יום יש לי אישה משהו. טוב, הלאה, דבר. למה אני מחפש אחיזה? בוא נחקור. למה אני מחפש אחיזה? כן. מה אני אעשה? אני אהפוך לך את השאלה, למה לא? מה הבעיה בזה? למה אתה שואל? למה? כי אני אגיד לך למה אני שואל, מהצד שלי. כן, למה אתה שואל? דרך אגב, זה גם יהיה כי הוא מחפש אחיזה. מה? גם התשובה שלך תהיה שאתה מחפש אחיזה כלשהי. אני יודע, אתה כבר דריך אותי אתה, אני מופל עליך בסוף. ככה, אני הגעתי לפה עם הרבה אחיזות. באיזשהו מקום הבנתי שזה אמונות וזה, באמת, הבנו שזה כבר... שוחרר. משוחרר. עכשיו באיזשהו מקום, כאילו, אני מחפש להתאמך באיזה משהו. בוא אני אתן לך את התשובה. זה כן טבעי. אני אתן לך את התשובה. הוא שואל שאלה, למה בן אדם מחפש אחיזות, או במילים אחרות, למה בן אדם יש לו אמונות, וכולי וכולי, זאת השאלה. או למה בן אדם מחפש למלא את רצונו, או למה בן אדם מחפש בכלל, למה אני מחפש, למה אני יכול לשבת פה? זאת אותו שאלה בסוף, כי אני לא תחפש שום אחיזה, גם לא תרצה כסף. למה אני צריך להיות תלותי במשהו? אבל אם לא תרצה שום אחיזה, גם לא תרצה כסף, לא תרצה אוכל, אני לא אוכל זה כלום, גם לא צריך לאכול, לא צריך לשתות, לא צריך כלום. לא, לא התכוונתי לזה. אבל אני מסביר לך שאם לא תאחז בשום דבר, אז אתה לא אוחז בשום דבר, אני אפילו לא, אפילו אני לא יודע שיש הבדל בין זה לזה, לא אוחז, לא יודע, אין הבדל, לא יודע. עכשיו בוא נסביר. למה בן אדם מחפש אחיזה? כי יש לו אחיזה. מה זאת אומרת? אם לא תהיה לך שום אחיזה, גם לא תחפש אחיזה. מה אני מתכוון לומר? קודם כל יש לך אמונה, אז תשאל איך היא נוצרה הראשונה, איך נוצרה הנפרדות. אבל זה עובד, זה עובד ככה. קודם כל יש לך אמונה כלשהי. והאמונה הזאת מכניסה אותך לברדק, ועכשיו, כדי להיפטר מהברדק, יש לך עוד אמונות. אתה מבין? מה זה אני מסביר? אני אתן לך דוגמה, בוא נדבר על אלוהים, בסדר? גם אנשים מאמינים באלוהים. קודם כל הם, אני אסביר, בוא נסביר. יש אלוהים, אוקיי? אבל תקשיב, תרכז, יש רק אלוהים. רק אלוהים. כשאני אומר שיש רק אלוהים, אז יש משמעות לאלוהים? לא. אם רק אלוהים, אז יש אחד שהוא... תקרא לו אלוהים, תקרא לו מה שאתה רוצה. אין משמעות כי זה אחד רק קיים. עכשיו, האלוהים הזה, האחדות הזאת, יום אחד, פתאום האמינה שיש אני ולא אני, שיש עוד משהו חוץ מאליהם. יום אחד אלוהים מאמין שיש עוד משהו חוץ ממנו. מה קרה לו? נכנס לבעיה, אמר, רגע, אני מרגיש לבד, אני מרגיש לא מחובר. אז אמר, עכשיו אני צריך להאמין שיש אלוהים. כדי להבין שאני מחובר, כדי להתחבר לעצמי, צריך להאמין שיש אלוהים. זאת אומרת, למה בן אדם מחפש, למה בן אדם רוצה להאמין באלוהים? כי הוא מרגיש שהוא רחוק מאלוהים. ולמה הוא מרגיש שהוא רחוק מאלוהים? כי הוא מאמין שיש גם הוא וגם אלוהים. תרכז. בן אדם שחושב שיש אני ויש אלוהים, בן אדם שאומר יש אני ויש עולם, זה שניים, כן. הוא מרגיש בודד, אין לו כוח, אז הוא אומר, טוב, טוב, אלוהים, אלוהים ישמור עליי, אלוהים ישמור עליי. טוב, אלוהים מכוון. כן. תראים, כאילו... כאילו זה כאילו סידר אותה, אבל למה זה? זה נראה שטיבי. כן, אבל למה זה? כי מלכתחילה חשבת שאתה צריך בכלל את אלוהים. למה? כי הרגשת בודד, כי הרגשת שאין לך מישהי, נגיד דוגמה, נגיד מישהו זורק עליך אבנים. כי הרגשת שאתה נפרד מהמציאות? נגיד שאתה הולך ברחוב מישהו זורק עליך אבנים. עכשיו, אם אין אלוהים, זה רע. אתה אומר מה, סתם זורקים עליה אבנים? למה דפקו אותי? לא, זה לא סתם, זה אלוהים עושה, אלוהים עושה. זאת אומרת, אז אלוהים דופק אותי, עוד יותר... בוא נקרא לזה ככה, זה יותר נוח. נכון. אתה מבין, תכל'ס, זה יותר נוח. נכון, אבל למה זה יותר... אבל למה היום אתה לא אומר? כי היום אתה לא צריך את זה. נכון? היום אתה פחות מאמין באלוהים, כי אתה לא צריך את זה. כי אתה לא צריך את זה. אתה אומר, גם אם נגיד שמישהו אומר לי, דוגמה, למה אנשים מאמינים בגן עדן ובגיהנום? כי הוא אומר, מה, אני אסבול פה כל החיים ולא יוצא לי מזה כלום? בוא נגיד, זה יכול לקבל גן עדן. מה, והוא יהיה לו הכל, לרשע הזה יהיה הכל, טוב, אחר כך הוא ייכנס לגיהנם, אתה מבין? כאילו, הוא צריך להמציא, הוא לא מסתדר לו, אומר, תראה, הוא רשע, טוב לו, הוא צדיק רע לו, איך יכול להיות? אה, לא, אל תדאג, יש גן עדן וגיהנם, הוא מתחשבים אחר כך. לא, אבל צדיקים גם טוב, זה לא קשור. לא, איך התחילו עם הגן עדן וגיהנם? לא, מסגרת, אז כאילו. כן, הבנתי. נגיד, אתה הולך ברחוב, אתה אומר, תראה, זה צדיק רע לו, זה רשע טוב לו, אתה אומר, איך יכול להיות? מה? לא, יש גיהנם, הוא יקבל את העונש, אחר כך הוא יקבל את הסבל. רגע, עדיין, ברכתי פה משהו, את מי אני מאשים אז עכשיו? רגע, שנייה. עכשיו, אם אתה נגיד רוצה להאשים מישהו, לא, יש אלוהים, אז שנייה. אבל אם אתה שלם עם הכל,
עם הכל אתה שלם. אתה אומר, זה טוב לו, טוב לו, זה רע לו, רע לו, לא משנה לי, טוב לו, רע לו, זה אותו דבר. אז אתה לא צריך את הגלנד והגיהנום. כי אתה לא מחפה, אתה אומר, מה זה משנה, ששניהם יהיה להם גלנד וששניהם יהיה להם גיהנום. מה זה משנה בכלל? זה לא מעניין. אתה רוצה להגיד שהם גנדן, גנדן, אתה רוצה להגיד שהוא צדיק, צדיק. מה אתה רוצה להגיד שהוא רשע, רשע? מה שאתה רוצה להגיד, מקובל. אוקיי. אני עכשיו סתם דוגמא, אני עכשיו הולך ברחוב, לא יודע, אני מנסה להבין, אני מדבר איתך על עצמי. כן, כן, כן. אני רואה ברחוב, אני רואה ערבי, פעם סניתי ערבי, איך אני מגדיר אותו, לא משמו. בן אדם. אני דגעת כאילו. אני מסביר לך. לא, סתם כאילו, אני לא, אני מנסה להבין. דבר איתי, דבר איתי. מה קשור כל האמונות שהיה לי לפני זה, אני אומר לעצמי, הוא בן אדם, בדיוק, כמו שאתה אומר. נכון, בן אדם. אבל למה אני אסתיס, למה? עצמך, למה אתה שונא בן? לא, הוא לא שונא, הוא שנא. אבל אני שונא אותי, היום אני פחות שונא. נכון, אבל למה אתה שונא קצת? כי אתה רגיל. קשור לי מה שאני רואה את הרגיל הכי ישראלית, למשל, זה מה שמטריף אותי. נכון. נכון, דרך אגב, משה רבנו היה ערבי. תקשיב רגע אחד, משה רבנו, למי היה נשוי? לבחורות גויות. לבנות של הקומר, היה מדיין ביתרו, הוא היה הרשע הכי גדול, היה לו את כל האלילים בעולם. הוא היה הכופר הכי גדול בעולם. משה התחתן עם הבנות שלו. נראה לך הגיוני, אם עכשיו היית רואה את הבן של הרב, הכי צדיק, הולך ומתחתן עם הבת של הקומר. מה היית אומר? היית אומר, זה הבן של הרב הזה, זה הכל. ומי התחתן משה רבנו? איך אני משחק את האחיזות האלה? רגע, אני מסביר לך. מסביר. האחיזות האלה הן מתוך הרגלים. כשהיית ילד, וראית ערבי או יהודי, לא הבדלת בכלל. לא רק שלא הבדלת, אפילו אם ראית שולחן או בן אדם לא ידעת שיש הבדל, חשבת שמה, מה אני יודע, אולי גם הוא מרגיש. נגיד שהיית ילד, אם היו בועטים בשולחן, היית אומר, זה כואב לו, למה אתה בועט בו? אמרו לך, לא, הוא לא מרגיש, נכון? פה הבנתי שהוא לא מרגיש. ככה, מה אני יודע, אתה לא מרגיש, ואני אתווכח איתו, אמרו, לא מרגיש, לא מרגיש, נכון? תבין? זאת אומרת, אבל שהיית ילד, לא הבדלת. מה? לא שמעת לא, אוקיי. מה, חייב לצורך בקול שלך? אם אני סותם לך את הפה, אתה גם לא תעשה אייט, אתה תעשה משהו אחר. לא, לא בסדר, אמרתי, יש פה להתחכם, כי איפה הבכי, אתה מבין? ואם אין בכי, אז מה, לא כואב? בסדר. ואם הוא אילם? לא, כשבזום ילד אתה עובד על אוטומט, אתה אומר כאילו מכה, בום, מה, אין בכי, בכי... לא, זה לא שאתה ילד, זה אחרי שאתה מתחיל לגדול קצת בשכל. מה שאני מנסה לומר, זה שהיית ילד, לא היה לך את כל ההפרדות. עכשיו, כשהתבגרת, פתאום התחיל להכניס לך, הנה, זה שונה, זה שונה. עכשיו, איך אתה מתנתק? אתה פשוט אומר, רגע, רגע, רגע. כל מה שאני חווה פה עכשיו, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. זה הכניסו לי ככה לראש, אבל זה לא מחויב. אולי זה הכי טוב והפוך. אולי אני צריך לשמוח שהוא מתחתן עם ה... שהרב יהודי הוציא. אני צריך לשמוח. אני נגיד שמח. למה אני שמח? כי זה מקרב את השלום בעולם. איך אתה חושב? תגיד לי, יום אחד יהיה שלום? אתה רוצה שיהיה שלום? אני לא מאמין שיש שלום. אתה רוצה, אם היה תלוי בך, היית עושה שלום? נגיד שכן, נגיד שכן. אם יהיה שלום, התחתנו אחד עם השני? התחתנו. אם בסוף, עוד 3,000 שנה, נגיד יש שלום, התחתנו בסוף? כן. אתה צריך להתחיל את זה מתישהו, לא? מה אתה מצפה? אתה מצפה? מה אתה מצפה? אתה מצפה? מה אתה מצפה שיהיה? אני כאן, אני מודה. לא, סתם, סתם. סתם, סתם דוגמה, מה בן אדם מצפה? שהוא יגיד יום אחד טוב, כל הערבים בעולם, אומרים, טוב, מעכשיו אנחנו לא רבים עם היהודים, יאללה, בוא נתחתן. זה לא עובד ככה. זה מתחתן, זה מכיר, זה, ואז מתערבבים. כן, אבל מהצד שלהם הם לא רואים את מה שאתה אומר עכשיו. מה אתה יודע? אתה מחליט להם מה הם חושבים? לא יודע. הוא רוצה לצאת איתם. הוא אומר לך להשמיד אותנו, איך לאכול אותנו, זה מה שאני... לא נכון, לא נכון, רגע, רגע. לא, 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 אני לא מסכים איתך. רגע, רגע, אני לא מסכים איתך. הערבים לא רוצים להשמיד את היהודים. הם רוצים להשמיד את זה שאתה שולט במדינה, אין להם שום דבר נגדך. בעיקרון. תראה, תראה, תקשיב, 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 תקשיב. יש את בין לאדן לדוגמה? כן. בז'אנר, בז'אנר, שהוא מבחינתו רוצה להשמיד את כל מי שלא מאמין במוחמד. כן. אבל הוא גם לא רוצה להשמיד אותך. הוא רוצה להשמיד את מה שאתה מאמין. הוא אומר, אני רוצה שהוא יגיד מוחמד זה המשיח. בסדר? זה מה שהוא רוצה. אבל הערבים של היום, נגיד שמישהו יוצא מישהו, נגיד שהוא רוצה להשמיד אותך. מה זה רוצה להשמיד אותך? מה הוא בא לומר? הוא בא לומר, אני לא רוצה שתשלוט בי. אין לו שום דבר נגדך, כאילו מה יש לו נגדך? אנחנו לא שולטים בו, אתה לא שולט בו. בעזה. מה יש לו נגדך? מה אכפת לו בך? אתה בן אדם, מה עשית לו? כלום. כל בוקר, נראה, יש היסטוריה ש... לא, בסדר, בסדר, אבל זה לא נגדך, אתה מתקשר לי מה שאני רואה. גם אם אפילו יעשו בחלינץ', זה לא בגלל שונאים אותך. לא, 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 יש לי קטע נשמה, יש לי קטע של משהו, יש לי רעידת אדמה בקטע הזה. כי ככה לימדו אותך. מג'ו, רגע, יש אנשים שיש להם רעידת אדמה מג'וקים, אתה יודע את זה? כן. עכשיו בוא נסביר לך משהו.
אם עכשיו נגיד אתה הולך ברחוב, ליד עזריאלי, אתה שומע? בלילה, לבד. ופתאום, מגדל עזריאלי מתחיל לזוז, לכיוון שלך. מה קורה? מה אתה מרגיש? מתעלף, נכון? מתעלף. עכשיו, עכשיו, כשאתה ג'וק, כשיש לידך ג'וק, אתה בגובה כמו מגדל עזריאלי לידו. אתה פתאום מתחיל לצעוד לכיוון שלו. אתה יודע כמה הוא מפחד? תבין? אבל אתה מפחד ממנו. זה כמו נגיד לדוגמה, אתה מגדל עזריאלי, פתאום מישהו מתחיל לרוץ. וואה, שלא יפגע בי. אה, אתה מגדל עזריאלי, מה אתה מפחד? תבין מה אני אומר? אבל אז למה בן אדם מפחד מג'וק? מה הג'וק יעשה לך? מה זה, יקפוץ, זה זנק עליך? תקשיב, בטבע, תקשיב, תקשיב, בטבע, נגיד שאתה הולך רק טיפה, נגיד בטבע לדוגמה, איך היה מחליטה אם לתקוף או לא? אז או שהיא בסכנה, או הישרדות, אבל יש גם את השיקול, עד כמה אני חושב שאני יכול לתקוף את השני. זאת אומרת, אם אתה נגיד, נגיד תהיה רחב, גדול, אז זה גם יכול להיות שהוא ירגיש יותר מאוים והוא יתקוף אותך, אבל גם יכול להיות שהוא ירגיש יותר חזק והוא לא יתקוף אותך. תבין מה אני אתקרה? עכשיו, מה אני בא לומר? עכשיו, אתה רואה לך ג'וק. מה אתה חושב שהג'וק חושב עליך? אתה כמו בניין, לא בניין של שלוש קומות, בניין של 300 קומות, עומד לידו וזז לכיוון שלו ורודף אחריו עם נעל. הוא תוציא הפעם השעמיים שלו. הוא טוב, אבל הולכים להוציא אותו לאור. זה כמו שתחשוב שעכשיו יש רובוטריקים, נגיד, נכון? עכשיו פה איזה רובוט ענק, לא רובוט, כי הרובוטריקים זה עוד נגיד כמו בניין 10 קומות. תחשוב שעכשיו יש בניין 300 קומות, רובוט כזה גדול, רודף אחריך. מה אתה חווה? תבין, אבל אתה מפחד ממנו מהג'וק. למה? כי הרגילו אותך לפחד. הכניסו לך לרוב, זה מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד, זה מפחיד. נכון, אתה צודק. למרות שאני לא צודק, עכשיו בוא נדבר על זה למה אני לא צודק. למה בן אדם מפחד מג'וקים? כי זה מגעיל אותו. כן, ולמה זה מגעיל? רק בגלל המגעיל? כי הרגיל אותו שזה מגעיל. לא, ולמה זה מגעיל? מה מגעיל בג'וק? בוא נדבר, מה מגעיל בג'וק? אחלה, ג'וק זה הרבה, אני אסתטית שיש. מה מגעיל בג'וק? אני אסביר לך מה מגעיל בג'וק. אתה לא יודע מה הוא יעשה כמו הצורה שלו. מה יכול לקרות? יש לי שאלה, יש לי שאלה. רגע, רגע, חברים. יש לי שאלה. יש לידך פרפר, את גם מפחדת כמו מג'וק? לא, למה לא? מה ההבדל? גם הפרפר פתאום יכול להתחיל. רגע, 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 היא אמרה לי משהו שנייה, אז תקשיבו. הבעיה בג'וק, הבעיה בג'וק זה שהוא מסתובב בביוב. עכשיו הוא יתוש, למה אתה מפחד מיתוש? כי אתה מפחד שהוא ידביק אותך באיזה מחלה ותמות. עכשיו, זה שאתה כל כך מפחד למות, אני נכנס לך לג'וק. אתה אומר, אולי הג'וק עכשיו יכניס לי איזה רעל ויהרוג אותי. זה לא מהג'וק אתה מפחד. הג'וק לא מעניין אותך בכלל. אתה מפחד ממה שיכול לקרות לך מהג'וק. מה יכול לקרות לך מהג'וק? מה יקרה לך? כלום. אם אומרים לך, הג'וק הזה מחוסן. מה יכול לקרות? לא, רגע, רגע, אני רק רוצה להסביר. לא, אני לא עדיין לא מוצאת את הקשר בין הביוב ולג'וק. אני יותר מגיל אותי הצורה שלו, נכון. המחושים שלו. למה זה מגיל אותך? רגע, תעצרי, תעצרי. הצורה הפיזית שלו מגיל אותו, יש לו... יש לי שאלה. רגע, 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 רגע. למה לא אוכלים? רגע, רגע.